טוב, אנחנו מדברים על פה על שני נתיבים. יש עוד נתיב שהוא בנוסף. הנתיב הזה לוקח אותך לתחנת דלק, וגם יש פה איזה פתח שהוא לא חוקי. תכף תראו את זה. לדעתי לא חוקי. יכול להיות שהוא חוקי, אבל אני אצלם לכם את זה עכשיו. תראו את זה כמובן. אני מצלם לכם. אני מתקרב, אוקיי? תסתכלו איך הרכבים חולכים פה. אני נסעתי בנתיב הזה. ככה אני נסעתי. בסדר? בנתיב שלי, כמובן. הנתיב הזה מוביל אותי לתחנת דלק. עכשיו פה קרתה התאונה. הבן אדם הגיע מפה, עקף אותי. בסדר? זה הכניסה. וזה הנתיב שלי. אני עדיין אמשיך בנתיב שלי. הנתיב הזה לוקח אותי לתחנת דלק. כפי שאתם רואים, מסומן. כפי שזה לוקח אותי לתחנת דלק. ואני נכנס לתחנת דלק. כפי שאתם רואים, זה תחנת דלק סונול. מי שיודע. מי שלא יודע, סליחה. בסדר? אז זה אחד.